ועכשיו אני שמחה להציג את פרופסור גדעון רחבי, חוקר ורופא דגול, דגול מאוניברסיטת תל אביב במרכז הרפואי שיבא. גידי הוא רופא ילדים ומטולוג, אונקולוג של ילדים, קיבל את תואר ה-MD באוניברסיטת תל אביב ו-PhD במכון ויצמן, מנהל את מרכז חקר הסרטן בשיבא. מחקריו פרצו דרך בתחומים שונים של סרטן וזכו להכרה בינלאומית רחבה. ב-20 שנה האחרונות מחקריו עוסקים גם במוטיפיקציות, שינויים של RNA שהפכו כמו שאתם רואים להיות מאוד רלוונטיים בעידן הזה של חיסונים מבוססי RNA בקר... לקורונה. גידי הוא חתן פרס ישראל, פרס אמת, חבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים והוא ישתף אותנו בנושא החיסונים לנגיף הקורונה עם התמקדות על חיסונים שמבוססים על RNA. אז גידי, הבמה שלך. Okay. תודה עדי על ההקדמה ותודה עדי על הרקע היוצא דופן על... על נגיף הקורונה עכשיו הרבה יותר קל לדבר שכולנו יודעים במי אנחנו נלחמים אז כמו שאתם יודעים כמו ששמעתם מעדי מגפות היו וכנראה גם יהיו ומגפת הקורונה היא לא הגרועה שבהן כאן אתם רואים תמונות של חולים באבעבועות שחורות, מחלה שנקראת גם סמולפוקס או וריולה. זאת כנראה מגפה הקטלנית ביותר שהאנושות נתקלה בה לפחות מהעידן שאנחנו יכולים לעקוב אחריו. רק לתת מושג, במאה ה-20 מעריכים כ-300 מיליון אנשים מצאו את מותם כתוצאה מזיהום בבעבועות שחורות. ויש עדויות, מצאו במומיה במצרים, מצאו עדויות שמצביעות על, על המחלה הזאת, ולפני, ולא מזמן, במומיה מליטה, במערת קבורה, הצליחו לבודד את ה-DNA, את, את החומר הגנטי של הבעבועות שחורות, במקרה הזה זה, זה DNA, להבדיל מ... RNA של הקורונה ולכן אנחנו יודעים שהאנושות חיה עם המגפה הזאת שנים רבות. למעשה כאן אנחנו רואים את המהפכה הגדולה ביותר ברפואה. אדוארד ג'נר בשנת 1796 למעשה פיתח את החיסון לבעבועות שחורות. ג'נר היה רופא וחוקר ו... הוא שמע שמועות שהסתובבו על כך שבעוד שרוב האנשים שעברו את מחלת הבעבועות השחורות או שנפטרו, כ-20 עד 30 אחוז מהאנשים שחלו באבעיות שחורות נפטרו כתוצאה מהמחלה, האחרים שעברו את זה נשארו פגועים ומצולקים. החולבות, נערות החלב, משום מה לא נדבקו במחלה הזאת, ולכן הן גם היו היפות ביותר, כיוון שהפנים שלהן לא כוערו על ידי הנזקים של הבעבועות השחורות. והדבר הזה, היה ידוע שגם לפרות יש צורה קלה של מחלת הבעבועות, שנקראת קאופור, פה, קאופוקס, ומה שג'נר עשה זה לקחת שלפוחית מידה של חולבת, שפיתחה את המחלה הקלה ביותר, והוא שרט את ידו של בנו של הגנן, שהפך למאוד ידוע, ג'יימס פיפס. וזהו היה המחוסן הראשון. הוא מעולם לא חלה, הילד מעולם לא חלה באבועות שחורות, דברים שהיום לא היינו מעיזים לעשות, אבל ג'נר שנים לאחר מכן ניסה להדביק אותו מספר פעמים ‫באבועות שחורות, והילד היה מחוסן ולא פיתח מחלה. לאחר מכן ג'נר... חיסן קבוצה גדולה יותר של חולים, דיווח על זה, וזה למעשה תחילת עידן החיסון לאבועות שחורות, אבל בכלל תחילת עידן חיסונים, שזה ללא ספק התרומה הגדולה ביותר של הרפואה לבריאות האדם. ואנחנו עוברים לקוביד-19 ושמענו הקדמה אה, אה, על הווירוס ואיך הוא מזיק לנו. יש הרבה דברים משותפים בהיסטוריה של מגפות כולנו נחשפים לפייק ניוז לגבי הטיפול בקורונה והחיסונים לקורונה אז להראות ששום דבר לא חדש ב-1802 -1900, פורסמה הקריקטורה הזאת שמראה שאנשים שחוסנו באותו וירוס שמקורו בפרות חלק מהאיברים שלהם הפכו להיות איברים של פרה כך ששום דבר לא חדש כאשר אנחנו פוגשים וירוס מערכת החיסון שלנו קודם כל מכירה או, או מגלה את הווירוס על ידי תאים שנקראים Antigen Presenting סלס התאים שמציגים ליתר מערכת החיסון מרכיבים של הנגיף ואז יש לנו שתי זרועות עיקריות במערכת החיסון זרוע אחת של תאים שנקראים תאי B שיודעים לעשות נוגדנים הזרוע השנייה היא תאים שנקראים תאי T וירוסים, כמו ששמענו, נכנסים לתוך תא המאכסן ושם הם עוברים רפליקציה, שם הם מכפילים את עצמם אז בעוד שהנוגדנים שנוצרים על ידי תאי B מתקיפים את הווירוס ומנטרלים אותו בדרכו להיכנס לתאים או מפריעים לכניסתו לתאים הרי תאי T שרוגשו נגד הנגיף יפגעו בתא שהודבק בנגיף ויחסלו אותו ובאופן כזה יפסיקו את שרשרת ההכפלה וההדבקה. מה עושה חיסון? בחיסון אנחנו לוקחים איזשהו אנטיגן, איזשהו אה, מאפיין שהוא לרוב חלבון של הנגיף או של מזהם אחר כמו חיידק ומרגשים את מערכת החיסון נגד המרכיב הזה, נגד האנטיגן הזה ושוב אנחנו מכניסים בחיסון משהו שגורם להפעלת מערכת החיסון נגד אנטיגן של הנגיף. האנטיגן פריזנטיק סלס מציגים את המרכיבים החדשים האלה שהם מרכיבי סכנה למערכת החיסון, ומערכת החיסון מפתחת נוגדנים ותאי T שידעו להילחם במזהם. כאשר מאוחר יותר יפגוש אדם שחוסן את הווירוס, הוא כבר מוכן, מערכת החיסון שלו תתקוף במהירות את הווירוס ותגן עליו בצורה מלאה או כמעט מלאה. יש שלוש דרכים עיקריות לפתח חיסונים, ודרך אגב עדי קימחי הזכירה את זה, בזמן שיא של שנה, אבל ההתגייסות הייתה תוך שבועות וחודשים בודדים, 170 גופים וחברות התגייסו לפתח, לפתח בשיטות שונות חיסונים לקורונה. אז גישה אחת היא כשאתה לוקח את המזהם, זה יכול להיות החיידק, הנגיף השלם או חיידק ומחסן בו, תכף נדבר על הפרטים, שיטה אחרת שהיא שבה שאתה לוקח רק מרכיב אחד מתוך המזהם, לדוגמה שמענו על חלבון הספייק של קורונה, ניתן ליצור חלבונים של, של חלבוני ספייק של קורונה ולחסן בהם והגישה השלישית, שהיא במרכז המהפכה הגדולה שמתרחשת היום בחיסון נגד קורונה, היא שימוש בחומר גנטי שמקורו בווירוס, או אזור של הווירוס, שזה יכול להיות DNA או RNA, והמהפכה הגדולה עכשיו, ש-RNA הגיע לקדמת במה. כאשר משתמשים במזהם השלם, בווירוס השלם או בחיידק השלם, יש גם כן יותר מגישה אחת. אפשר לקחת את הנגיף ולנטרל אותו, בעיקר להרוס את החומר הגנטי שלו באופן כזה שכרגע הוא כבר אינו יכול לדבק, אבל המרכיבים, בעיקר החלבונים שהוא מציג למערכת החיסון, מעוררים את תגובת החיסון. הגישה השנייה היא שמשתמשים בנגיף מוחלש כאשר מחסנים לחצבת או לאדמת או אחד מהחיסונים לפוליו, אנחנו משתמשים בגרסה מוחלשת אבל חיה של הנגיף, הנגיף יודע להתחלק, יודע לרבות את עצמו, אבל הוא איבד את הפתוגניות, איננו מזיק, לכן תיווצר תגובה חיסונית עם מעט מאוד או בלי נזק בכלל. והגישה השלישית שגם היא מאוד פופולרית, למשל חיסון הספוטניק של הרוסים שמתגלה כנראה כמאוד מאוד יעיל, מבוסס על זה שלוקחים נגיף אחר לא את נגיף הקורונה, ‫ומשבתים לתוכו את אותו חלק של נגיף הקורונה שנגדו אנחנו רוצים ליצור את ההגנה, ההגנה, למשל את הגן לספייק, ובאופן כזה מדביקים את החולה במקרה של הנגיף הרוסי בנגיף שנקרא נגיף אדנו, והצגת הספייק למערכת החיסון יוצרת את החיסון. כאשר מדברים על חיסון בסאב יוניט, אלו החיסונים שדווקא בעשרות שנים האחרונות יש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב נגד מספר מחלות של גיל הילדות בעיקר וכאן אתה מכניס לגופו של החולה חלבון לבד, בדרך כלל הכנסת החלבון איננה מספיקה כדי לגרום תגובה חיסונית, אנחנו צריכים להשתמש בדבר שנקרא אדג'ובנט עוד חומר שבאופן לא ספציפי מעורר את מערכת החיסון, מגביר את יעילות החיסון אבל גם יכול לעשות תופעות לוואי וכאן אנחנו מגיעים למהפכה הגדולה ואני אדבר היום רק על, על חיסונים שבבסיסם השימוש ב-RNA כמו החיסונים שאנחנו משתמשים בהם בישראל. אז פה כמה שנים אחורה פרנסיס קריק, קריק מווטסון קריק, ממגלי מבנה ה-DNA, פרסם את מה שקרוי עד היום הדוגמה המרכזית של הביולוגיה המולקולרית החומר הגנטי, המידע הגנטי שלנו, של אנשים ושל רוב היצורים, הוא די.אן.איי. הדי.אן.איי, חלק מהדי.אן.איי, באזור שצריך להתבטא, מועתק לאר.אן.איי, אנחנו קוראים לזה שיעתוק, והמולקולה הזאת של אר.אן.איי יוצאת מגרעין התא, מגיעה לריבוזומים, אותם בתי חרושת לחלבנים, שעדה יונת זכתה בפרס נובל על גילוים, והרצף של ה-RNA מנחה את הריבוזום ליצור חלבון וכאן אתם רואים את זה באופן יותר סכמטי ה-DNA הדו-גדילי שמצד אחד יודע להכפיל את עצמו, אזורים מסוימים שלו יכולים לעבור שיעתוק, ה-RNA הזה ששועתק מגיע לריבוזומים ונוצרים חלבונים והם עושים את הפונקציה של הפונקציות השונות של בתאים שלנו אבל גם הפונקציות השונות של הנגיף אז כולכם יודעים שהמאה ה-20 ‫הייתה המאה של ה-DNA, מולקולה יפהפייה עם הדאבל אליקס המושלם, וזה לא מפתיע שבאמת במאה ה-20 דיברנו בעיקר על ה-DNA. ה rna הולך ותופס מקום חשוב, ואולי אפשר להגיד שהמאה ה-21 ‫היא המאה של ה-RNA. אז קודם כל, RNA הוא פחות יפה ואלגנטי מ-DNA, כמו שאימא שלי הייתה אומרת לי כמעט כל בוקר, יופי זה לא הכל, אז DNA בא בצורה המושלמת הזאת, אבל היא גם מגבילה אותו. הוא מצוין לאגור מידע, הוא פחות טוב לעשות דברים אחרים. RNA, בגלל שהוא גדיל בודד, יכול להתקפל בצורות שונות, ולכן אנחנו מכירים הרבה מאוד מולקולות של RNA, והם יודעים, מולקולות ה-RNA האלה יודעות לעשות הרבה דברים. יש להם תפקידים מבניים, ‫הן יודעות להעביר מידע גנטי, ‫ממש כמו ה-DNA, ‫והם גם יש להן פעילות ‫שכמו פעילות של אנזים ‫שהן יכולות לעבוד בפני עצמם. ‫למה אני מזכיר את זה? ‫אם צריך הוכחה למה RNA ‫הוא מולקולה כל כך חשובה, ‫רוב החוקרים משוכנעים ‫שהמולקולה הראשונה של החיים ‫לא הייתה DNA אלא הייתה RNA. ‫בתנאים ששררו בכדור הארץ ‫לפני 3.8, מיליארד שנים. צבר של מאורעות וריכוז של חומרים הביא לזה שהמולקולות הראשונות של החיים כנראה היו ה-RNA, שגם ידעו לאגור מידע גנטי, אבל גם בגלל הפעילות האנזימטית או דמויית האנזים שלהם, ידעו להעביר את זה ולעשות פעילות שהתבטאה בתא חי. ‫ה-RNA עצמו התגלה בשנת 1961. שלושת המגילים שלו, ברנר, ג'אקו, ומלסון היו חוקרים יוצאים מהכלל, ברנר וז'קוב זכו בפרס נובל על תגליות אחרות לגמרי שנים לאחר מכן, וכבר בשמו של המאמר הראשון שתיאר את ה-RNA, אתם רואים שכתוב פה מולקולה בלתי יציבה שמעבירה אינפורמציה מגנים לריבוזומי. אז העובדה שמדובר במולקולה בלתי יציבה היא אה, נקודה שצריכה להרגיע את האנשים שחוששים שכאשר אנחנו מזריקים לגופו של אדם RNA, ה-RNA הזה יגרום לנזקים לשנים רבות. RNA שורד דקות, שעות, לעתים נדירות ימים, וזהו, ולכן יש לו עוד יתרון להיות מולקולה יוצאת מהכלל, להיות, לשמש לחיסון וגם לשימושים טיפוליים אחרים. אז אם כאן אתם רואים את הסכמה של DNA שמועבר ל-RNA ומתורגם לחלבון, ככה זה נראה בחיים האמיתיים, גדיל ה-RNA מגיע לריבוזום ובריבוזום לפי הרצף של ה-RNA נוצר החלבון ואם אנחנו מדברים על קורונה ועל חיסון לקורונה, חלבון הספייק שבו אנחנו רוצים לחסן. זאת ההיסטוריה של ה-RNA ויש לה הרבה תגליות יוצאות דופן במשך השנים, ההיסטוריה הזאת כמו שאמרתי התחילה ב-1961 עם גילוי ה-RNA השליח שמתווך בין ה-DNA לחלבונים. אזכיר רק שתי נקודות זמן. אחת, ב-2009 היה הניסוי הראשון אה, להשתמש, הניסיון הראשון להשתמש ב-RNA שליח לטיפול, במקרה הזה ליצירת נוגדנים לסרטן, לחיסון לסרטן. כך ששוב, אותם אנשים שמפחדים שלכבוד הקורונה, אה, אה, בלי מספיק מחקר, התחילו לחסן אנשים ב-RNA, כבר ב-2009 ניתן RNA לאנשים, ב-2020 אנחנו משתמשים בחיסון לקורונה, אבל כבר מ-2013 מאות אנשים קיבלו חיסון למחלות זיהומיות שונות בניסויים קליניים שבהם השתמשו ב-RNA שליח, ולכן כשהגענו היום לעידן המודרני של חיסון בקורונה, יש לנו כבר רקורד של מאות אנשים שחוסנו וכבר חוסנו לפני לא מעט שנים ואין להם תופעות לוואי משמעותיות לטווח רחוק. עוד נקודת ציון חשובה היא מאמר בשנת 1990 שבו לקחו RNA והחדירו אותו לתאי שריר. ה-RNA הזה קודד לחלבון שעושה ריאקציית צבע ואתם רואים שבתאים המוזרקים למרות שהוכנס רק RNA נוצר החלבון שיודע לעשות את ריאקציית הצבע. זאת הייתה ההוכחה שהגישה הזאת אומנם עובדת עוד תגלית חשובה הייתה פיתוח יכולות לייצר בזמן קצר מאוד כמויות גדולות מאוד של RNA. לוקחים RNA שיכול להיות RNA מעגלי, מגופיפים או מבנים שנקראים פלזמידים שחיידקים מכילים אותם, או RNA ליניארי כמו תוצר של PCR, כמו אותם מבחני PCR שמשתמשים בהם היום כדי לזהות את הנגיף. אתה משתמש ב-DNA, מכניס אותו למבחנה עם כל החומרים שצריך, עם כל אבני הבניין, ובעזרת אנזים שנקרא RNA פולימרייז, לפי תבנית ה-DNA נוצרות הרבה מאוד מולקולות של RNA שליח, ולכן תוך זמן קצר ביותר אפשר בגישה הזאת לייצר כמויות חיסון למדינות שלמות ומהר מאוד לכל העולם. אז RNA השליח לקוביד, וכמו שעדי ציינה, החלבון האימונוגני ביותר של קוביד הוא חלבון הספייק, אז לוקחים אזור מהספייק, מה-RNA שמ שמקודד לספייק, עוטפים אותו, מחדירים אותו בזריקה לשריר, ה-RNA משתחרר בתאים, הולך לריבוזומים, יוצר את חלבון הספייק ונוצרת תגובה חיסונית לחלבון הספייק שאמורה להגן עלינו מזיהום בנגיף. אולי המכשול הגדול ביותר לשימוש ב-RNA לטיפול הייתה העובדה שמערכת החיסון שלנו מקוילת והתפתחה בצורה כזאת שהיא מגיבה ל-RNA שנמצא בציטופלזמה, שנכנס לתאים, היא מגיבה אליו בתגובה רצינית מאוד של מערכת החיסון. רוב ה-RNA שמגיע מבחוץ, למשל ה-RNA של וירוס, כאשר הוא נכנס לתוך תאים, זהו סימן אזהרה שהגיע כאן משהו שיכול לסכן אותנו. ולכן מערכת החיסון במספר מסלולים שאנחנו מכירים את הפרטים שלהם, גורמת לאקטיבציה של ויצירת מספר מולקולות, ביניהן מולקולה חשובה או מולקולות חשובות שנקראות אינטרפרון. והתגובה הזאת, אם היא במידה קלה, אין לי את הבעיה, היא תעזור לנו להילחם בנגיף. אבל כאשר היו ניסויים בעבר להזריק, בעיקר לחיות ניסוי, להזריק להם RNA, אז לפעמים הייתה תגובה קיצונית, מה שאנחנו קוראים היום סייטוקין סטורם, זאת אחת הבעיות שיכולה לקרות בשלב מתקדם של מחלת קורונה קשה, ולכן הדבר הזה היה מכשול עיקרי לשימוש ב-RNA לחיסון. והחוקרת הזאת, קטלין קריקו שעבדה בפנסילבניה היא נאבקה במשך שנים בניסיון לפתור את המכשול הזה לשימוש טיפולי ב-RNA על מנת למנוע את תגובת היתר של מערכת החיסון ואולי התגלית החשובה ביותר בכל סיפור החיסון היא המאמר הזה שהתפרסם בשנת 2005 כאשר קריקו יחד עם דרו וייסמן פרסמו מאמר שבו הראו שכאשר משתמשים ב-RNA ששינית את המבנה שלו על ידי מודיפיקציות של RNA, ותכף אני אגיד מה זה, אתה מקטין בצורה אה, אה, ניכרת את הפעלת מערכת החיסון, ובאופן כזה מונע את הנזקים בהזרקת RNA, או מקטין מאוד את הנזקים, והדבר הזה פרץ את הדרך לשימוש החיסוני. דרך אגב, יש היום גם הרבה מאוד מחקרים שמנסים לפתח תרופות למחלות אחרות, תרופות שמבוססות RNA. אז RNA היא מולקולה מאוד מורכבת, לא אכנס לפרטים, אבל אחרי ש-DNA מועתק ל-RNA, יש מספר תהליכים מאוד מעניינים בתא, כאשר שני הקצוות של RNA עוברים כיסוי במבנים שנקראים cap מסוימים. שאינם מקודדים לחלבון מסולקים, האזורים האלה נקראים אינטרונים, ב-RNA הבשל ישנם בעיקר רצפים שמקודדים לחלבון ובהם אנחנו משתמשים לחיסון. כמה מילים על מודיפיקציות RNA זה נושא המחקר, כמו ששמעתם מעדי, של קבוצת המחקר שלי בעשרים שנים האחרונות ואנחנו וקבוצות אחרות הראינו שבנוסף לארבע אותיות הקלאסיות שאתם מכירים, ב dna A, G, C ו-T, וב rna ארבעת אבני, אבני הבניין, A, G, C ו-U, מסתבר שיש עוד אותיות נוספות. ב rna אנחנו מכירים כבר מעל 150 אותיות נוספות, שהן כולם וריאציות כימיות של ארבעת הבסיסים המקוריים. והשימוש ב... במקום באותיות הבסיסיות שימוש באותיות באבני בניין שעברו מודיפיקציה, מאפשר ליצור מולקולות RNA סינתטיות שכבר אינן מפעילות בעודף את מערכת החיסון, יש להן גם יתרונות נוספים, הן מתפרקות פחות, ולמעשה זאת הייתה פריצת הדרך שאפשרה את פיתוח החיסונים. עוד פריצת דרך חשובה הייתה הצורך לפתור את ה... או למעשה להכווין את ה-RNA שאתה משתמש בו לתוך התאים וכאן פותחו דרכים לעטוף את ה-RNA במבנים שנקראים ליפיד ננו פרטיקלס כאן אתם רואים את ה-RNA בתוך החלקיק כזה, הוא עטוף במעטפת השומנית המעטפת השומנית הזאת מגיעה לתאים, היא עוברת בתהליך שנקרא אנדוציטוזיס בליעה, בתוך התא ה rna שליח משוחרר, מגיע לריבוזומים, מקודד לחלבון הספייק ונוצר חיסון, אז שוב מגיע החלקיק הזה, משחרר את ה-RNA בתוך התאים, נוצרים, נוצר חלבון הספייק, הוא מוצג למערכת החיסון ומתקבל חיסון. שמענו מעדי על הווריאנטים. רוב הווריאנטים לא מפחידים, אבל בהחלט יכול להיות שנצטרך להיאבק בעתיד גם בווריאנטים נוספים. בנוסף, העובדה שאנחנו משתמשים ב-RNA סינתטי כחיסון מנע מאיתנו את הצורך להשתמש באג'ובנטים. אתם זוכרים שהזכרנו שכאשר משתמשים בחיסונים שהם לא מאוד אימונוגנים, כמו חלבונים מבודדים, יש צורך להוסיף את האג'ובנטים, למשל, אלומיניום למשל חיידקי שאלת מומתים, מרכיבים של שחפת וכן הלאה, כדי לעורר את מערכת החיסון. העובדה שה-RNA באופן בסיסי יודע לעורר את מערכת החיסון, מאפשרת לנו להימנע מצורך באג'ובנטים, כיוון שמולקולת ה-RNA בעצמה מעוררת את מערכת החיסון בצורה המתאימה. וכמו שאתם יודעים יש הצלחה מאוד מרשימה לחיסון, ישראל היא מוליכה עולמית בשיעור החיסון, זה מהמאמר של שירותי בריאות כללית שהתפרסם בניו אגלנד ג'ורנל המכובד לא מזמן, שמראה הבדל גדול מאוד בתמותה בין מחוסנים ללא מחוסנים, יש הבדל משמעותי גם במידת החיס... הצורך באשפוז, במידת החולים הקשים וכמו שאמרתי בתמותה אין ספק שמדובר פה בהצ... ب... בהצלחה גדולה, אבל כמובן ימים יגידו מה יקרה עם הווריאנטים. רוב, רוב הווריאנטים, כמו ששמענו, אינם מזיקים, אבל ישנם גם וריאנטים אה, שעלולים אה, לחמוק ממערכת החיסון. זה פרסום מאתמול, שוב, ב-New England Journal of Medicine, שמראה שלפחות הווריאנטים הנוכחיים, הנוגדנים בסרום של מחוסנים, כנראה מגינים על, עלינו בצורה מאוד מאוד יעילה. אז יש, כמו שעדי אמרה, הרבה מקום לאופטימיות. ושוב, העובדה שיש לנו דרך ליצור RNA סינתטי במהירות רבה, תאפשר, אם יהיה צורך בכך, תוך ימים בודדים או שבועות בודדים, ליצור חיסונים חדשים שיוכלו להדביק את השינויים בווירוסים, וכל התהליך הזה יוכל להיות הרבה יותר מהיר ויעיל. ולסיום שוב, ציור ידוע של ג'נר מחסן את בנו, אז הוא לא התחיל עם בנו, הוא קודם חיסן את בנו של הגנן, לאחר מכן עוד מספר ילדים, הילד השמיני היה בנו שלו, שגם הוא עוגן בצורה כזאת מהחיסון. אבל כמו שקורה לרוב במדע וברפואה, אף אחד לא עושה את כל הסיפור בעצמו. ישנן עדויות שכנראה בסביבות המאה ה-16, יש אנשים שמתארחים את זה אפילו מוקדם יותר, כנראה בסין החל אה, סוג אחר של חיסון שנקרא וריוליישן, אתם זוכרים שאחד מהשמות של הבעבועות שחורות הוא וריולה, מה שהיו עושים תחילה בסין ואחר כך בהודו ואחר כך זה התפשט, היו לוקחים מהבעבועה של חולה כמות קטנה של נגיף ושורטים את זרועו של המחוסן ומורחים את החומר הזה, החולים או המחוסנים פיתחו בדרך כלל מחלה קלה אבל ברוב המקרים לאחר מכן היו מחוסנים, אבל שניים עד שלושה אחוז מהמחוסנים פיתחו מחלה קשה ומתו. זאת הלידי מרי מונטגיו, שהייתה שגרי, אשתו של שגריר בריטניה בטורקיה, בעצמה סופרת ו ואשת חברה מאוד ידועה, שלמדה על התהליך הזה כשהייתה בטורקיה וחיסנה שם או ביקשה שיעשו וריולציה לאחד מבניה לאחר מכן חזרה לאנגליה והפיצה את הבשורה וחלק מהאנשים או לא הרבה אבל דווקא בקרב האצולה בבריטניה היה נהוג הדבר הזה שהוא וריוליישן חיסון אבל חיסון מסוכן אבל מי שעבר את זה בשלום באמת היה מוגן מהמחלה מסתבר שכנראה ג'נר לא היה הראשון לגמרי. ישנן יותר ויותר עדויות שהאדם הזה, בנג'מין ג'סטי, בשנת 1774, 22 שנה לפני ג'נר, הגיע בדיוק לאותה מסקנה שאם תיקח חומר מהבעבועה של המחלה של הפרות ותזריק לאנשים, תוכל להגן עליהם. הוא עשה את זה על אשתו אליזבת ושני ילדיו. ידה של אליזבת הזדהמה ואז הוא נזקק לרופאים, הסיפור יצא, הייתה עליו ביקורת קשה מאוד איך הוא מנסה דברים כאלה על בני המשפחה שלו, אבל אין ספק שהוא תרם תרומה משמעותית. אבל עדיין הכבוד הגדול הוא של ג'נר, ג'נר עשה את הדברים בצורה מדעית, הוא תיאר 23 מקרים בספר שיצא כבר בשנת 1801. הוא, כל מי שביקש ממנו, הוא שלח לו את החומר של החיסון ואת הידע שלו על החיסון, והוא גם הציג את זה לאקדמיה הרפואית בלונדון. 112 חברים מכובדים נתנו אישור לתהליך הזה, משהו מקביל לוועדת הלסינקי שלנו היום אולי, אם כי בדיעבד, ולכן אין ספק שמגיע לו הרבה כבוד. ג'נר הוא ללא ספק האיש שהציל הכי הרבה אנשים במהלך האנושות, במהלך ההיסטוריה של האנושות שאנחנו מכירים ופה יש סיכום מאוד יפה שאומר במדע הכבוד הרבה פעמים הולך לאדם ששכנע את העולם ולא תמיד דווקא לאדם שמצא את התגלית הראשונה דרך אגב הפסל הזה בתחילה היה במקום מכובד בלונדון אבל מתנגלי החיסונים אה, אה, הפגינו נגדו ואז אה, העבירו אותו למקום קצת פחות אה, אה, פופולרי אה, אבל אין ספק שמדובר פה בתגלית ששינתה את העולם, מאז אנחנו מחסנים נגד הרבה מאוד מחלות וסיפור הבעבועות נגמר למעשה בשנת 1980, תוכנית חיסון עולמית של ה-WHO הביאה לזה שבשנת 1980 ניתן היה להכריז על הכחדת המחלה הזאת, זהו הפסל בכניסה להדקווטר של ה-WHO בג'נבה, למעשה אנחנו לומדים פה שפה מה קרה להתקדמות המדע, יש לנו תיעוד של הבעבועות שחורות במשך כשלושת אלפים שנה ובסופו של דבר האנושות הצליחה ליצור חיסון ולהתגבר, כשאנחנו מדברים על קורונה זה אותו דבר אבל בקצב מואץ בצורה בלתי רגילה, שתוך שנה כבר יש לנו חיסון וזה בהחלט בסיס לאופטימיות. אז תודה על הסבלנות.